לפעמים החיים לא צריכים עוד פתרון הגיוני. הם צריכים שינוי בפרספקטיבה. אנשים חושבים שהם מחפשים היגיון, אבל רובנו מונעים מרגש, מתחושה, ממסר שאנחנו מספרים לעצמנו. אותו מצב יכול להיראות כמו קיר או דלת, כל תלוי איך ממסגרים אותו. ולדברים הקטנים יש כוח עצום. הרי משפט אחד יכול להדליק ניצוץ, פריים אחד מזיז זווית שלמה, שינוי קטן מחזיר שליטה. זאת הסיבה שאצלי בקליניקה לא עובדים על הנייר, עובדים על מה שהמוח באמת מגיב אליו. בקליניקה שלי לומדים להפוך רעש פנימי לבהירות, פחד לאנרגיה, חוסר אונים למשהו שאפשר להזיז ביד אחת. לא כי המציאות משתנה, אלא אופן שבו אנחנו תופסים אותו. זה לא קסם, זו שפה חיובית של התנהגות. אז אם אתם רוצים לשפור דפוס, רוצים שינוי, שמרגישים אותו בגוף, ולא רק מבינים אותו בראש, זה הזמן לדבר. בריאות ושמיים כחולים.